מכונות אוטומטיות למזון, חטיפים ושתייה מפוזרות כבר באלפיהן בכל הארץ. אבל הנה חידוש. בקרוב מאוד נוכל להוציא מהן גם חלב ומוצריו, ובמחיר מפוקח. רונן אביסר הוא מנכ"ל חברת משקר, והוא נמצא כבר ליד אחת מ-70 מכונות ראשונות שהוצבו אי פה אי שם. שלום לך, גדי. אז מה, המכונות האלה זו מלחמת עולם נגד תנובה, אני מבין קודם כל. לא, זה לא מלחמת עולם נגד אף אחד. מכונות אוטומטיות כאלה זה שירות לצרכנים שצריכים אותם, אם זה בתי מגורים, ואם זה מקומות עבודה, ואם זה בתי ספר, ואם זה... רגע, אבל אתם מוכרים רק את התוצרת של טרה באוטומטים. אנחנו יצרנו קשר עם חברת טרה, כי טרה זאת שנותנת לנו את השירות ואת התפעול, וגם חיפשנו חברה שנותנת לנו מוצרים שהם רק ללא חומרים משמרים, ורק ממוצרים טבעיים, וטרה היא זאת החברה שאיתה אנחנו עובדים. אבל אתם שייכים לקוקה-קולה או לחברה המרכזית, וגם טרה שייכת לחברה המרכזית, אז אתם באותו בית. כן, אנחנו בהחלט שייכים לקוקה-קולה וגם בהחלט גאים בזה, וגם שייכים לטרה וגם בזה. טוב, אז החיבור הוא עניין מסחרי לכל דבר. לא, אנחנו בכל מקרה נותנים את השירות לצרכנים ואת כל מה שהם מבקשים. תוכל להסתכל על המכונות, אז תוכל לראות שיש פה בעצם חברות כמו אוסם, ואוף טוב, ואליט. ויש פה לחם של דגנית בר, ויש פה ביצים, ויש פה משקאות, ויש פה גם מוצרי חלב, בהחלט. טוב, תגיד, זה עסק רציני בשבילכם, או עוד חלון ראווה בטרה? תראה, אנחנו במכונות אוטומטיות נמצאים כבר 22 שנה עם כמות מאוד גדולה של מכונות. ואני מצאתי במכונות החלב בעצם השלמה לפורטפוליו הקיים. ומה שאנחנו מקבלים זה 1 + 1 = 2.5. על כל מקום שבו אני מציב מכונת חלב ליד מכונת שתייה קרה, אני מוכר יותר. כי הצרכן בעצם מגוון. פעם אחת הוא לוקח מזון, ופעם שנייה הוא לוקח שתייה. מדובר בחלב, שהוא מוצר רגיש במיוחד. מה עם פג תוקף וזה? החשש הוא מוצדק, והפתרון נמצא בעצם בטכנולוגיה של המכונה. המכונה מסוגלת לדבר איתי. זאת אומרת, אם מעדכנת אותנו, איזה מוצרים נמכרו ומתי נמכרו, וגם, כמו שאתה יכול לראות בויטרינה, המוצרים עומדים כאשר התוקף נמצא למול הצרכן. כך שאנחנו יכולים לנהל את המכונה בשיטת הפיפו, באמצעות קו מצונן מאוד מאוד מקצועי, ואנחנו בעצם יכולים לדעת מתי המוצר שתוקפו פג צריך להוציא אותו, וכמה ימים לפני אנחנו מוציאים אותו. כך שהנושא הזה בהחלט שאלה טובה והוא מטופל. תודה רבה. תודה רבה לך. במרוץ נגד